חזי, די, נו, אני לא מאמין לך. תעביר רגע את המקל, אני רוצה לראות את זה. בתוך המים, שים בתוך המים! אבי, בוא תראה רגע. מה זה? בוא, זה חזי דין. יואו! מה זה? וואו! יואו, אין לי מילים. אתה איתו? מה זה, איך הוא עושה את זה? תעביר עוד פעם את המקל, בחייאת חזי, תעביר עוד פעם את המקל, אני רוצה לראות את זה. זה עמוק. וואו! תראה, הוא הכניס את המקל, רואים שזה עמוק. מה זה? זה מטורף. יואו, חזי, אתה גנוב לגמרי. חזי דין הקוסם. אנשים פה בהלם, גובה מטר מים. יואו, חזי, אתה מטורף. תסתכלו ביבנה עכשיו. חזי, זה אחד הדברים המטורפים שראיתי בחיים שלי.